על זה שמצאו בעצם את המזבח שהיה בהר עיבל. עכשיו, איך יודעים שזה המזבח? יש הרבה מזבחות. אז דבר ראשון, קודם כל מצאו מזבח ענק, אנחנו נראה פה את המזבח. ענק, אתם רואים? שהוא בנוי בצורה כזאת. זה בעצם, זה ממש המבנה שלו. אתם רואים? פה יש עלייה. עד חלק של המזבח עצמו. זה 3 מטר גובה. וזה, זה 10 על 10, לא יודע, משהו כזה. וגם פה, עוד עלייה, עוד עלייה ליסוד, מסביב. אז מצאו קודם כל מזבח שהוא בנוי כפי הארכיטקטורה של המזבחות של היהודים בלבד. של הגויים, לא, המזבחות היו אחרים לגמרי, רואים את זה בכל החפירות מסביב. דבר שני, תסתכלו פה, אתם רואים, זה הר עיבל, זה הר גריזים. באמצע, זה כמו אמפיתיאטרון ענק של 14 קילומטר שהכיל את כל העם. זה דבר שני. דבר שלישי, בתוך המזבח מצאו אפר של בהמות טהורות בלבד. ועצמות, סליחה, של בהמות טהורות בלבד. אלפי אלפים של עצמות. כל, בתוך המזבח ועל כל השטח, טהורות בלבד. עצם אחת של חזיר לא היה בכל האזור. עכשיו, מי בנה את המזבח הזה? המזבח הזה נבנה, חייב היה להיבנות בשביל מאורע חד פעמי. למה? כי אין שום יישוב באזור. שום יישוב, שום חפירות, שום דבר, אין כל האזור שום דבר. זה אזור שאין בו יישוב שכאילו היו שם אנשים שהשתמשו במזבח. לא, שום יישוב, מזבח חד פעמי. בסוף, כשחפרו ראו שהמזבח היה שלם, לא עשו לו, הוא לא עבר ריסוק או מלחמה או משהו, שום דבר, כיסו אותו והלכו, ממש ככה, כיסו אותו והלכו, זה כאילו היה, זה המזבח עצמו. דבר נוסף, תראו מה מצאו פה עוד, מצאו כאן, תסתכלו, פה למשל, מסביב למזבח עצמו, היו כל מיני בורות מיוחדים, חפירות מיוחדים, עם אבנים, שבתוכה מצאו קנקנים, ומצאו ממש כפי שאמרו להם לעשות, לקחת את, את כל השאריות שנותרו מהזבח, מהמנחות, מהזה, שמו אותם פה, מצאו פה קנקנים, מצאו פה תערובת של אפר, של סיד, הכל פה בתוך המקומות האלה, עם כל הכלים, ממש עם הכלים עצמם. עוד דבר מצאו שמה, מצאו חרפושיות. מה זה חרפושיות האלה? זה מטבעות שהם משתמשים בהם במצרים. זה מתקופת רמסס השני של פרעה שמתוארך ליציאת מצרים. זה מצאו שם באזור. זאת אומרת, אנשים שעשו את זה, באו משם. עכשיו, בנוסף, אתם רואים פה את ה... אתם רואים שכל האבנים היו אבנים לא מסוטטות. זה אבנים שיש פה ממש עריכות מאוד מאוד ארוכה, שהאבנים עצמם לא מסוטטות, כל העצמות זה של בני המזבח, הגניזה, כל הכלים שמה שנעשו נגנזו, כמובן בתורה, המזבח עצמו כוסה, קראו למקום קדוש. האפר עצמו שהיה בתוך המזבח עצמו עם העצמות, היה עם סיד, שמלא אפר וסיד. מה הקשר סיד? שוב, זה המזבח הזה שהיה צריך לסד אותו בסיד. סדו אותו בסיד, מצאו שם גם את האפר, גם את הזה. הוא אומר, אנחנו אפילו ראינו הבדל בין בהמות שרופות לבין בהמות לא שרופות. זאת אומרת, היו קורבנות שהם היו שרופים, והיו את כל הבהמות שלא היו שרופים. למה? כי אכלו אותם. זה היה צריך לסבוע אחרי. היה שם, אז בעצם היה פה את המעמד, זה בעצם המזבח עצמת, יותר מקרוב. רואים פה העלייה, פה הזה. אתם, בעצם מה שהיה בכל האזור הזה פה, שכאן היה הווידאו, הדבר האחרון שלא אמרתי לכם, המזבח הזה בנוי בצורה שהוא נבוב לוחות, זאת אומרת, המזבח עשוי מהאבנים, ובפנים הוא ממולא באדמה, ועל זה עוד שכבה של אבנים. זה בדיוק מה שמצאו, אין דבר כזה בשום מזבח במקום אחר, זה רק מזבחות של יהודים, וגם אין מזבחות של יהודים בכלל מחוץ לבית המקדש. הם לא נמצאו גם, כי חוץ ממה שהיה במשכן, בבית אל, מה שהמזבח היחיד שאסור, היהודים אסור להם לסבוח מחוץ לבית המקדש. זה כל זאת המעשים של הגויים, הדברים האלה. ומילא המזבח הזה זה בול המזבח של יהושע בן נון. בעצם מה שהלך כאן, וזה מה שמצאו פה, כן? שהמזבח כולו ככה, אדמה, אבנים וכו'. בעצם מה שהלך כאן זה דבר כזה. זה היה המזבח עצמו. כאן היה, פה היה הכללה, פה הייתה הברכה, באמצע היו הכהנים. אני לא יודע איך שמעו את הקול שלהם, כנראה שם נס עצום עם השמיעה של הקול שלהם, אבל הם הכירו את הברכות, את הכללות, אז הם העלו פה עולות זבחים ושלמים, ואז בכל האזור הזה, בכל האזור הזה, באו כולם, כל האזור הזה, הם אכלו, זבחו, עשו סתם, עשו, זבחו קורבנות בלי קשר לה, זבחו עגלים, שחטו, לזבוח זה לשחוט אגב, כן? שחטו עגלים, אתה רואה פה המון שאריות של עצמות של בהמות טהורות, לא שרופות. כאן אתה רואה בהמות שרופות, מעורבבות עם סיד. אותו דבר אתה רואה בתוך הריבועים שמצאו בתוך האדמה.
שזה בעצם מה שראינו כאן, שאת כל השאריות שהיו על המזבח שמו פה עם המנחות, עם הנצחים, מצאו פה גם כוס מיוחדת של יין, ממש כוס מיוחדת בגודל של 10 סנטימטר, שזה בעצם נועד לעשות את הניסוך של היין, של המים, על המזבח. ממש מצאו פה הכל. עכשיו, לא הרסו את זה במשך השנים, כי זה לא היה ידוע. זאת אומרת, היה מאורע חד פעמי, 24 שעות, לא יודע כמה זמן, חיסו את הכל, הלכו לנו בגלגל, והמשיכו הלאה להיכנס לארץ ישראל. זאת אומרת, האתר נעזב ללא סימני חורבן, אלא כבוסה קרוי למקום מקודש. זאת אומרת, יש פה דבר מדהים. אני לא מדבר בכלל על ההוכחה, כי זה לא מעניין אותי, אנשים שלא מבינים, אני לא מדבר על ההוכחה בזה שבזה. אני מדבר על עצם העניין. תארו לעצמכם, אני לא יודע איך מגיעים לשם, אבל אני רוצה לברך להגיע לשם. להגיע, אתה פשוט נוגע במזבח שהקים אותו יהושע בן נון. זה פשוט דבר שלא יאמן. כל בני ישראל היו פה. כל בני ישראל היו כאן. יהושע בן נון, כלב בן יפונה, פנחס בן הנזר. כולם היו כאן, נגעו באבנים האלה, בנו את האבנים האלה. השתבח שמו לעד.